סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. רק ועידה אחת תקבע את סדר היום של 2011. זוהי כותרתה של ועידת ישראל לעסקים שמפיק עיתון העסקים גלובס. ב-17 בדצמבר יתקיים כנס אלטרנטיבי לכנס של בעלי ההון, כנס סוציאליזם 2010, שמיועד לאנשים עובדים, לסטודנטיות, לנוער, לפנסיונרים, ליהודיות, לערביות, לנשים, לגברים, לסוציאליסטים, לפעילים חברתיים, לפעילי איגודים, לפעילות בשכונות, לפעילי סביבה, לפעילות נגד הכיבוש ולמען שלום שוויוני. שלום לרוני טל ממאבק סוציאליסטי. שלום הדס. ספר לי קודם, מהו מאבק סוציאליסטי? מאבק סוציאליסטי זה בעצם ארגון של נוער, סטודנטים, עובדים, פנסיונרים, שנאבקים ביחד למען פרנסה, נגד דיכוי, כיבוש, לאלטרנטיבה לקפיטליזם. בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות בארגון שלנו זה לבנות איזושהי תנועה אלטרנטיבית, איזשהו ארגון פוליטי אלטרנטיבי שיוכל לייצג את כל מעמד העובדים, יהודים, ערבים, סטודנטים, פנסיונרים, ולקחת את המאבק שלהם קדימה. זה נשמע מאוד יפה ומעניין מה שאמרת, אולי קצת אוטופי, אז אתה יכול קצת להסביר בפועל מבחינת היום-יום שלנו, איך זה יכול להשתלב? ודאי, המשבר הכלכלי האחרון שהיה, שתקף מדינות באירופה ואת ארצות הברית, וגם בארץ עוד נזכה לראות גלים שלו, טרף את הקלפים מחדש מבחינת קפיטליזם. עובדים וסטודנטים שעד היום קיבלו תשובות של אין כסף, ראו את הממשלות מזרימים מיליארדים של כספים לטייקונים ולחברות גדולות, ובאמת הרבה עובדים וסטודנטים בעולם מגיעים למסקנה שחייבים להיאבק. תראו בצרפת כאילו איך אנשים נאבקים שם והשביטו את המשק, להעלות שכר מינימום למען פנסיות. סטודנטים בכל רחבי אירופה נותנים מאבק מאוד לוחמני שאפשר ללמוד ממנו הרבה מאוד. ובעצם הרבה אנשים עכשיו מעלים על סימן שאלה באמת, האם קפיטליזם הוא באמת מה שיכול להביא לנו את הפתרון לדברים שלנו, ומחפשים אלטרנטיבות. וזה באמת אחד המטרות גם של הכנס, ליצור דיון משותף ולחפש את האלטרנטיבה הזאת. יש כל מיני גישות לאיך אפשר להיאבק על זכויות ועל הדברים שנכונים לרוב האוכלוסייה. וזה מעניין באמת איך בחרתם את השם הזה, מאבק סוציאליסטי, שזה יכול לעורר איזשהו אנטגוניזם, ואולי זה משהו שקשור גם לכנס, אולי חלק מההצעות שאתם הולכים להציע. זה נכון מאוד, אנחנו שמים את הדגש על מאבק, כי אנחנו מאמינים שרק דרך מאבק באמת אפשר להגיע להישגים. אם נגיד נסתכל על ההסתדרות, שבראשו עכשיו נמצא אופר עיני, שהוא הולך על דרך של דיבור עם המעסיקים ושקט תעשייתי, זה רק מגיע, לא נותן לנו הישגים. ובאמת כל דבר שיש לנו היום, משכר מינימום, שמונה שעות עבודה, זכויות נשים, כולם הגיעו על ידי מאבקים של נשים, יצאו ונתנו את הטון שלהם קדימה והתארגנו למאבק בעצם. מי הולכים להיות הדוברים בכנס בעצם? הכנס הולך להיות באמת עם המון נציגים של המון עובדים ושל ארגונים פוליטיים. הולך לכלול אנשים מהנהגת כוח לעובדים, כמו איתי סבירסקי, עמי וטורי. הולכים להגיע גם אנשים משוברים שתיקה, מלוחמים לשלום, מארגון מוסאווה, שוויון, נציגי עובדים, יושב ראש ועד של עובדי אקרשטיין, יושבת ראש ועד של מטפלות המשפחתונים, ובעצם רשימת דוברים מאוד גדולה שאפשר לראות אותה באתר שלנו, או להתעדכן איתנו בפעילות דוכן. תודה רבה רוני, נתראה בכנס.